נכון, יש את הדברים האלה שצריך לעשות אותם, אבל וואלה, מה זה לא מתחשק? אז הטיפ שלי אליכם, איך בכל אופן לא להזניח ולא להגיע למצב שדברים לא קורים ויש לנו הרגשות לא טובות עם עצמנו ודברים מסתבכים לנו, ולא לשלם מחירים על הדחיינות הזאת. הטיפ שלי הוא להתחיל עם רק גרסה מוקטנת של אותה פעולה. רק 2 דקות של אותה פעולה. אם זה לקרוא ספר, אז יכול להיות אפילו לקרוא דף או 2. אם זה לעשות ספורט, אפילו לעשות 3 דקות של תרגילים, אפילו רק 1 דקה. אם זה לנקות את הבית, אז להתחיל רק מלרחוץ את הכלים. כל דבר, כל פעולה שאתם קצת מתבאסים עליה, קצת לא בא לכם לעשות, לא לקחת את זה קשה, לא צריך לעשות את הכל, רק משהו קטן. מעצם ההתחלה של משהו ואחר כך להניח את זה. אפילו אתם עושים לעצמכם ממש כלל כיד. אני עושה עכשיו רק 2 דקות. ואפילו אפשר לשים טיימר ולא לעבור את זה. עצם ההתחלה של העניין מכניסה אותנו לעניין ומורידה את החשש והפחד שיש לנו בראש שזה כל כך קשה. אז תנסו את זה, עדכנו אותי איך זה עזר לכם.